שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם, שוב יגאל מיגאל סמטויז. היום אני מביא לכם משהו נורא מגניב מלגו נינג'אגו. דבר ראשון, תודה ענקית לחברת אילנית צעצועים על כך ששלחו לי את הדבר המגניב הזה כדי שאוכל לזכור אותו עבורכם. אז מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה את ג'יי הנינג'ה הכחול, שהוא מגיע בתור גלגל כזה, אוקיי? שמגיע עם משגר, קצת מזכיר לנו את הבייבלד מבחינת הדרך שבה משגרים את זה. עכשיו זה יכול לעשות כל מיני דברים, זה אני יודע בטוח שהוא יודע להתגלגל, והוא יכול להסתובב גם כמו סביבון, כפי שאנחנו רואים פה בדוגמה. אבל סך הכל משהו נורא נורא מגניב, מוסיף לכם אין ערך מוסף לדמויות הלגו שלכם. טוב, בואו נפתח ונראה מה יש לנו בפנים. בואו נראה מה יש לנו בפנים. אוקיי, אוקיי, טוב. אז יש לנו את המכשיר עצמו, יש לנו את החוט של המשגר, אוקיי? יש לנו מן חוברת כזאת. וואו, כל זה מגניב, איך להרכיב לנו את הנינג'ה, איך להרכיב את המשגר, יש פה גם חלקי לגו שזה תמיד מגניב. וואו, דווקא ציפיתי לפחות חלקים, וואי, איזה כיף, אז יש פה גם הרכבה קטנה לעשות. מגניב! אז בואו נעשה את ההרכבה רגע בהילוך בעיר, ונמשיך משם. טוב, אנחנו סיימנו את הבנייה, בואו נראה. אז ככה, יש לנו את הדבר הזה שזה בשביל היופי, אוקיי? ויש לנו, זה לא רק בשביל היופי, אנחנו צריכים לנסות לקפוץ מעל זה, אוקיי? כי הדבר הזה אמור להתגלגל, זה המשגר שלנו, אוקיי? ופה אנחנו נושיב את הנינג'ה, אני חושב שאנחנו נצטרך לקחת לו את הדברים מהידיים, אני לא בטוח שזה ייסגר לנו כשיש לו את כל הדברים האלה פה, בואו נראה, נושיב אותו. וזאת הקפסולה שהוא אף בה, בואו נכניס את החלק הזה פנימה. בואו נראה, ככה ולסובב. עכשיו זה תפוס בפנים. עכשיו, את הדבר הזה אנחנו מכניסים לפה, ואנחנו יכולים עכשיו גם להכניס את הנינג'ה שיהיה מוכן לזינוק. אז בואו ננסה לשגע את הבחור שלנו. אוקיי, הכנסנו את זה, הכנסנו את זה לפה, ועכשיו נראה לי באיזה צד? הצד הזה מכניסים, ואני קודם כל אתן משיכה, נראה מה יקרה. מוכנים? אוקיי, הדבר הזה אמור להתגלגל. בואו ננסה עוד פעם, עכשיו אני מבין פחות או יותר איזה כיוון יש לדבר הזה. אוקיי, אנחנו צריכים לעשות את זה על הצד והוא ייסע לנו, תראו. טוב, באיזשהו שלב הקפסולה יכולה להתפתח והנינג'ה יוצא מבפנים. בואו אנחנו ניקח את זה למקום שקצת יש לו יותר מקום להזניק אותו. אוקיי, שמתי את המכשול שלנו ואנחנו ננסה לקפוץ מעליו. בואו נראה. אוקיי, יש לנו מכשול נוסף פה. חתול? תודה לך. זוז! זוז, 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 רגע, מוכנים? טוב, נקפוץ מעל החתול. שלוש! מוכן לזוז. יאללה, שלוש! גו! אוקיי. זה מתרומן יפה, אבל לא הצלחתי לקפוץ, צריך לתת יותר כוח למטה, ננסה את זה. כרגע הורדתי בעצם את המכשול שלנו. מוכנים? אני עכשיו נותן מכה מהרצפה, ונקווה שזה יקפוץ. ייי! תראו, הוא יכול להסתובב די הרבה זמן שם. מגניב. עכשיו בואו ננסה לגרום לו להסתובב כמו סביבון. ייהו! החתול קצת מסתיר את הנוף, אבל הוא די נהנה לצפות במה שקורה. יפה, נכון חבר'ה? אז עכשיו ראיתם איך העסק המגניב הזה עובד. אגב, זה נקרא, זה ליפ פרוג, הצפרדע המקפצת.
ככה זה נקרא בעצם. ובמגניב שיצרנו לבנות מעין סטנד חמוד כזה, שיכול לקשר את כל מה שנקרא עמדה של נינג'אגו, ובכלל הרעיון איך שזה עובד עם הגלגל ויכול להסתובב ככה. אולי נעשה אפילו קרב מגניב בין נינג'אגו לבנלד? בואו נראה, אולי זה יכול להיות משהו כיפי. זה המשגר, אתם בונים את הכל לבד, זה נורא נורא כיף. שבעצם יש שיתוף כזה, וספציפית למה אני מאוד אוהב את זה, כן? כי מעבר לזה שאתם בונים לגו ואחר כך יש לעשות עם זה משהו מאשר להסתכל על הלגו יפה שבניתם, בכלל סדרת הנינג'אגו בניגוד לשאר הלגויים שיש, זאת אומרת, נגיד סתם דבר, בוא ניקח לגו בטמן או כל דבר שבעצם זה מבוסס על דמויות אנושיות שעשו בעצם אדפטציה ללגו. פה במקרה הזה כל הסדרה הזאת נינג'אגו היא מלכתחילה מיועדת ללגו, היא מלכתחילה בנויה ללגו, לכן זה הרבה יותר אמיתי והרבה יותר אותנטי מבחינתי, כי זה באמת מבוסס על משהו שמלכתחילה קיים רק בלגו, שזה נורא חמוד. אז חברים, הבייביז האלה כבר הגיעו מזמן לארץ, אפשר לקנות אותם ברוב חנויות הצעצועים בישראל לדעתי, וזה נורא מגניב, לא יקר והמון המון ענה וכיף. אז שוב תודה לאילנית צעצועים על כך ששלחו לי את הסט המגניב הזה מתוך נינג'אגו. חברים, תקשמו בתגובות מה אתם חושבים על זה, אם זה משהו מגניב, משהו שאתם משחקים אותו או לא. תקשמו את הכל בתגובות למטה, ואם אהבתם את הסקירה שלי, לא לשכוח לשים לייק, להירשם לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. כאן אתכם מיגל סמטויס, תודה שאתם איתי, וניפגש בסיקור הבא. ביי!